אנחנו פה בעוד סרטון, וכמובן עם בדודה שלי המעצבנת והחופרת, ואנחנו עושים את הפרקור. מה? פחות. קיצר, מוחמד ים. יאללה, בואו נתחיל. בוא כבר. חברים, שקט. יש לי את האדמין. יאללה. חרגו אותי. אני מתחילה לבד. לא צורך, אני הורג אותו. את עוד מתחילה לבד, כן. אוקיי. גם אני התחלתי. יאללה. מה זה? ארבע פחות 6. נו, וואי. אני כוח. רועי, אתה חי? רועי? כן. איפה אתה? עושה את הפרקור. איזה צבע אתה? כחול. רגע, אתה מצלם? רועי, אתה מצלם? כן. למה אתה לא מדבר? ככה כי... לא ענייני. נו! טוב, אני אתעשה לי ככה. למה? נו! אחרי של פרקור. זה קל אבל. זה לא קל. זה פאקינג קל. איך אני כבר בכחול? אני לא יודעת, אני עכשיו חוצכת לה... אז טוב חברים, ביי יוש!